אתם יודעים, יש אנשים שואלים, אומרים, תראה, אני קורא בבריאת העולם, שבורא עולם ברא נחל, גן עדן, שם את האדם בגן עדן, נהר יוצא ומתפצל, איפה זה בעולם? שקוראים את בריאת העולם, יש תיאור בספר בראשית איך כדור הארץ אמור להיראות. ככה יש גן ויש זה מקדם. איפה המקום הזה? לא מצאו את המקום הזה, מחפשים אותו בכל העולם, אין. אז מה כתוב פה בתורה? התשובה, כל העולם היה יבשת אחת. עד לפני 4,200 שנה, לא היה שבע יבשות. היה יבשה וים, וזהו. ים אחד, יבשה אחת, נגמר. אחרי המבול יצא אנרגיה מהאדמה, כמו שהתורה מלמדת אותנו, מים חמים רותחים, והיבשה נבקעה לשבע חתיכות, כך כתוב בזוהר. והזוהר מדבר על שבע יבשות, עוד לפני שהם קולומבוס גילה את יבשת אמריקה, מפורש כתוב שבע יבשות בזוהר, שזה לפני 2,000 שנה. אבל תראו דבר יפה, היה איזה מדען גוי, קראו לו אלפרד וגנר. הוא היה חי מ-1880 עד 1930, 50 שנה, זהו. הוא עשה מחקר על כדור הארץ. הוא לקח את השבע יבשות כמו שבע חתיכות בפאזל, והוכיח איך הם נשברו, מאיפה. איזה פינה של יבשת אחת הייתה מודבקת לפינה אחרת ויבשת אחרת. ירוק עם ירוק, חום עם חום, כחול עם כחול. ומראה לך איך הכל באמת היה חתיכה אחת שנשברה לשבע. וזה בדיוק מה שהתורה אומרת. ויאמר אלוקים, יקבעו המים מתחת השמיים אל מקום אחד, לא כמה מקומות, ותיראה היבשה והיא כן. אבל אחרי שזה נשבר, אז הכל זז. אז מה שאתה קורא בתורה כבר לא קיים, כי הכל זז. הכל הפליג, יבשות שלמות עד שהם נחתו באוקיינוס, וזהו, יש לך אי פה ואי שם, ויבשת שם, הכל זז. הזוהר אומר, ארץ אחת ממש, הוציאו המים, וממנה נתאבו שבע ארצות. שומעים? שואלים היום באוניברסיטה, ממתי יודעים שכדור הארץ הוא עגול? אז כולם עונים מתקופת קולומבוס, לפני 500 שנה. שקולומבוס הלך, ואז הבינו שהעולם הוא עגול, כי כולם חיפשו את הסוף של העולם. איפה מגיעים לסוף ונופלים? כולם חיפשו ולא מצאו. בזמן קולומבוס הפסיקו כבר להתווכח, הבינו שהעולם הוא עגול. זה רק 500 שנה, אבל זה לא נכון. זה חור בהשכלה. מה כתוב? הנביא ישעיה חי לפני 2,600 שנה. 2,100 שנה לפני קולומבוס. מה כתוב? פסוק מפורש. הנה, היושב על חוג הארץ. הקדוש ברוך הוא מעל הארץ, ויושביה כחגבים. אנחנו קטנים כמו חגבים בעיניו, כן? רשי לפני 900 שנה. רשי בעצמו, בתור פרשן, הוא לפני קולומבוס 400 שנה. רשי כותב חוג, לשון מחוגה, עוגל. אז אנחנו רואים שבגמרא ובנביא כבר ידעו שהעולם הוא עגול. אז למה הם עושים כל כך הרבה רעש באוניברסיטה בספרי המדע? עולם עגול, לא עגול. תלמד קצת יהדות, תדע שהעולם הוא עגול. בורא עולם גילה לנו שהעולם הוא עגול. מה צריך מחקרים, נאסא, צילומים, טלסקופ של נאסא, זה היום צריכים את זה. אבל מי שיודע תורה תמיד ידע שהעולם הוא עגול.